מחבלים מהכלא, ואומר פה חבר הכנסת קרויזר, זה משהו שינטרל את המנגנון. השאלה אם זה המשהו שינטרל אותו. לדעתי, קודם כל, אין ספק שמה שחמאס עשה זה סוג של שחמט אסטרטגי נגדנו, שזה בעצם חטיפה של אזרחים וחיילים וגופות, וזה חלק ממה שאפשר לו להישאר בחיים ולהילחם בנו, שהוא נחות לנו צבאית בצורה מובהקת, אבל החטופים היוו עבורו נכס שאפשר לו להמשיך להילחם ולהתקיים. צריך למנוע את הדבר הזה בפעם הבאה. עכשיו, איך למנוע? אני מאמין בהרתעה, ואני חושב שצריך להרתיע, ואני חושב שזה כלי אחד, שאני רק חרד לגבי היישום שלו וכיצד הוא מיושם ובאיזה נסיבות, אבל נגיד, מחבלי נוח'בה, יש לי מעט מאוד דילמה לגביהם. מה כן, מה לי חסר? אני חושב שנתיים עברו, ולא ראיתי עדיין, ויכול להיות שאני פספסתי, וחבר הכנסת יתקן אותי, אבל אני לא ראיתי דיון בכנסת, דיון של הממשלה בקבינט, שעוסק במעטפת האסטרטגית של הדבר הזה, ולמנוע את החטיפה הבאה. גם בהקשר של עונש מוות כזה או אחר, והיישום שלו. גם בהקשר של ברית עולמית, שבו אנחנו באים ואומרים, חבר'ה, צריך לשנות את החוקים, צריך לשנות את הפורמט, כי הפורמט הזה הוא משרת את הצד השני, הוא משרת ארגוני טרור, ומאפשר להם לחטוף אזרחים, ואז אנחנו, דמוקרטיה, אנחנו כבולים בלשחק לפי אותם חוקים שמשרתים את הצד השני. לא ראיתי דיון כזה, לא ראיתי את מדינת ישראל בעצם מדברת עם דמוקרטיות אחרות, לא ראיתי צעדים נוספים שאפשר לעשות אותם, שיכול להיות שפוליטית הם קצת פחות חזקים, אבל למשל הגליה, ולמשל להזיז אנשים ממקום למקום, גם מרתיע, ואני יכול להיות שהוא... כן, אבל הגליה לא מנטרל לך את עניין החטופים. נכון. בהיבט הזה. והם כן יכולים לחזור.